כאן על הנושא הזה של הסנה. וירא מלאך אדוני אליו בלבת אש מתוך הסנה, וירא והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו עוקל. ויאמר משה, אסור ענה ויראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? וירא אדוני כי שר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר משה משה, ויאמר הנני. למה הקדוש ברוך הוא קורא לו אחרי שהוא בא? בדרך כלל מה קורה? נגיד בן אדם עובר ליד הסנה הבוער הזה, והשם דבר רוצה לקרוא לו, אז מה הוא עושה? משה משה, למה הוא קורא לו? למה הוא צריך, למה הוא צריך לעשות, תבין נתן, למה הוא צריך לעשות את העבודה? למה משה רבנו צריך קודם כל לסור? הוא הולך באיזה דרך, הוא רואה משהו, הוא צריך לסור לראות מה קורה שם. רק שהוא קרוב, הקדוש ברוך הוא קורא לו. מה, הוא לא יכול לקרוא לו מרחוק? מזהיר אותו. למה מזהיר אותו? שלא יתקרב לזה. לא, אבל הוא קורא לו. משה, משה, ויאמר הנני. למה הוא לא, הוא עכשיו בחק 10 מטר ממנו, 20 מטר? הוא יכול להגיד לו, משה, הלו, בוא. אולי, הוא לא אומר. אולי מלשון ציבור. רגע, שנייה, עוד פעם. אוקיי. יש סנה בוער, משה רבנו עובר ליד. סיפורים כל מיני דברים מוזרים בעולם, זה לא הדבר הראשון שקרה מוזר בעולם. משה רבנו נעצר, מסתכל, שר, עוזב את הדרך שלו, הולך לשם, כתוב שר לראות. הוא עזב את הדרך שלו, הוא זז מהדרך שלו, כדי לראות מה קורה שם. כשהוא מגיע קרוב לסנה, אז פתאום הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו. וירא אדוני כי שר לראות, הקדוש ברוך הוא... שר בסמך. שר בסמך. הקדוש ברוך הוא רואה שהוא שר, זאת אומרת שהוא זז לראות, ואז ויקרא אליו אלוהים תוך הסנה, ויאמר משה משה ויאמר הנני. למה הוא צריך לחכות שמשה רבנו יסור כדי לקרוא לו? אז פה אפשר ללמוד עוד דבר, שהשם בך נותן לנו את הבחירה. ומשה רבנו, אחד העניינים שלו היה זה שהוא היה שם לב לפרטים, והיה אכפת לו מהסבלות, כמו שקראנו קודם, והיה הרבה סבלותם. הוא יצא רגע מעצמו, הוא זז רגע מעצמו, יש לי, אתם מכירים את זה שבאדם יש לו עכשיו איזה משהו לעשות, אומר, נגיד שאתה אומר לו, אתה יכול להביא את הילדה? לא, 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 אין לי, אני עכשיו עסוק, דוך, יש לי משהו לעשות, להתקין משהו, יש לי איזה לקוח, טלפון. לא, הוא לא שר מהזה, הוא ממשיך בעניין שלו. משה רבנו היה לו את הרגישות הזאת שאומר, רגע, יש פה איזה משהו, שנדבך מדבר עליהם מתוך הפרטים. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, זה מה שבתורה נ"ד רבנו כותב את זה, שהקדוש ברוך הוא מדבר עם כל אחד במחשבה, דיבור, במעשה, בכל יום. ומשה רבנו והצדיקים בכלל, הם שמים לב לכל הפרטים האלה. הם לא נשארים, בשטח. אחרי שמשה רבנו שר, אחרי שמשה רבנו עושה את ההתקרבות שלו, אחרי שמשה רבנו יצא, אמר יש פה איזה משהו מיוחד, הפנה את ליבו, שם תשומת לב על הדבר הזה, אז כזו שברוך נגלה אליו. אותו דבר כל אחד מאיתנו. כשהבן אדם נמצא במציאות של טבע, כל סטנדרט, אין פה חס ושלום כאילו אין פה את השם, ואחר שם אומר בסדר, הוא מסתדר לבד, יאללה שיסתדר לבד. כשאדם אומר בוא נה, בכל דבר פה יש איזה פלא, כל דבר יש פה איזה צירוף מקרים שהוא לא מקרה, שהוא מהשם יתברך, אז בנקודה הזאת שאין בה יכול להתגלות. זהו, נראה לי...